Dizem que a produção lá tem diferença. Vai tornar. כשנכנס יושב בערד, זה חשוב וזה טוב בעיקר בגלל שהוא בשלב החוק להיות מתאמן. ליום שלא נשב שם, כמנכ"ל של הקניון היום, עוד לא הצגנו אותו הוא גם לא היה אייקן, בכל הכתבות שהיו הוא לא היה אייקן. נפטרים לנו עכשיו, זה עובר, יש פה בעיה, שתשו בזה. יש בשבוע הראשון, מרוב הטררה והזקוקים לא יצפו לבזה. אז אולי תוריד, נלך לעיתונות, אבל אנחנו נגד או לבזה.